שלום רב לכם. שמי משולם גוטליב, ואני מאוד שמח להיות עמכם היום, ביום הזה, יום העיון, עם מרכז למשפחות יהל חדרה. הנושא שלנו הערב היא החיים בצל הפרעת אישיות גבולית, תובנות ומיומנויות לבני משפחה בצל התמודדות. ובאמת, כפי שכולנו יודעים, ההתמודדות היא התמודדות של רכבת הרים, עם עליות וירידות, והערב אנו ננסה לעזור לכם להבין את התכונות של הפרעת אישיות גבולית במיוחד, ודרכים לטפל בעניין, לעזור הן לעצמכם, כאנשים שנמצאים על רכבת ההרים עם בני המשפחה, עם המתמודדים, וגם כן לעזור בדרך עקיפים למתמודדים עצמם. הארגון שלנו היא הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית, עמותה רשומה. אנו כבר קיימים בערך 5 שנים, ובעצם המשימה שלנו היא להעביר מידע, חינוך, תמיכה והסברה לבני המשפחה, וכמובן גם לעזור למתמודדים בעצמם כשאפשר. לכן אנו מאוד שמחים להיות פה עם יעל חדרה, כדי להעביר את המידע שלנו ולחנך ולתמוך במשפחות. כן? אז אם אינכם או הקרובים אליכם סובלים מהפרעת אישיות גבולית, או אי ויסות רגשי חמור, לפעמים זה הפרעת אישיות גבולית שאיננה מאובחן, לפעמים זה לא הפרעת אישיות גבולית, אבל זה אי ויסות רגשי חמור, אל תהססו ליצור עמנו קשר, כפי שכתוב בצד של המסך, יש מספר טלפון שם, גם כן יש אימייל. מי אנחנו? הארגון הישראלי החינוכי למען טיפול בהפרעת אישיות גבולית, הינו ארגון ללא מטרת רווח, שנוסד על ידי קרובי משפחה של אנשים המתמודדים עם הפרעת אישיות גבולית, יחד עם מטפלים המנוסים בטיפולה. הארגון מספק מידע בנושא הפרעת אישיות גבולית, ומלמד בני משפחה, בעלי מקצוע והציבור הרחב דרך קורסים, סמינרים ואירועים תרבותיים. הארגון שם לעצמו מטרה להעלות על נס את המודעות וההבנה להפרעת אישיות גבולית ברחבי הארץ, על ידי העלאת המודעות והסרת הסטיגמה הקשורה באי ויסות רגשי, מחלות הנפש והפרעת אישיות גבולית במיוחד. הארגון מסייע למתמודדים להשיג טיפול יעיל מבעוד מועד, מאפשר לקרובי משפחותיהם לפעול למענם בהצלחה, ונותן לקרובי המשפחה את המידע המדויק, לימודי מיומנויות והתמיכה הנדרשת להם. בשנה שעברה חינכנו אפילו חודש להפרעת אישיות גבולית. מהי החודש להפרעת אישיות גבולית? וכפי שכתוב פה, אנו עוזרים לבני המשפחה ומסייעים למתמודדים. אז עוד פעם אני חוזר על עצמי, אל תהססו להתקשר, אתם ממש לא לבד. ועכשיו לענייננו. כבני משפחה, אנחנו עומדים מאחור, ומביטים בחוויות המתמודד. ופה יש תמונה, אני חושב שממש מתארת מאוד יפה את המצב שלנו. יש פה הבן משפחה שעומד ומסתכל, ויש מתמודד שפשוט מוצף רגשות, עד כדי כך שהוא פשוט בכאב נורא, כל מה שנשאר לו היא לצעוק, וכפי שאנחנו יודעים, או כדאי לנו לדעת, המון מהצעקות, ההתהוללות, הכעס שמגיע אלינו,
או מוחצן על ידי המתמודד, היא ממש תופעה שבאה עקב ההצפה הרגשית שבתוכם, שפשוט הם לא יודעים מה למעלה, מה למטה, פשוט רוצים לצאת מהכאב האיום ונורא הזה. לפעמים הם מצליחים ונהיים יותר מאוזנים, אבל לפעמים ברור לכולנו שנמצאים פה שלא. מרשל לינהאן כבר אמרה לפני שנים על מישהו עם הפרעת אישיות גבולית, borderline individuals are the psychological equipment, כן? אנשים עם הפרעת אישיות גבולית הם כמו אנשים עם כוויות בדרגה שלישית, בעצם אין להם אור רגשי. כל נגיעה, אפילו נגיעה הכי קטנה, גורמת להם המון סבל. וככה אנו צריכים להיכנס לעניין, כן? להבין מה עובר על המתמודדים שלנו. ובמידה שאנו מסוגלים להבין דרך את התחושות של המתמודדים שלנו, אנו מסוגלים להתייחס אליהם באופן יותר יעיל. ובעצם בקורס לבני משפחה שאנחנו מעבירים, קוראים לזה קשרי משפחה, אנחנו מלמדים לבני משפחה פסיכו-חינוך, כלומר חינוך לגבי הצד הפסיכיאטרי-פסיכולוגי של העניין, כדי שהם יבינו מה קורה אצל מתמודדיהם, ומה הם עוברת על מתמודדיהם, כדי שהם יוכלו להגיע למצב של הבנה ואפילו אמפתיה, גם כאשר המתמודד מאוד מקשה עליהם ועל החיים שלהם. וזה לא פשוט, כן, אני לא צריך להגיד לבני משפחה שזה ממש לא פשוט, בן אדם פוגע בך, בן אדם צועק עליך, חס וחלילה אפילו בן אדם פוגע ברכוש, או ממש מכה אותך, וזה נובע מהמחלה, אבל בכל אופן אתה צריך להתגונן, ואתה חש מאוד, כן, מאוכזב, כועס, פוחד, והשאלה היא, איך בכל אופן, חוץ מהצריכה למיגון כשנצרך, כן, מתקיפות פיזיות, איך מבחינה פסיכולוגית, אנו יכולים לבנות מערך חיסון מסוים רגשית, כדי שנוכל להתמודד עם התופעה ולעזור למתמודדים באופן יותר יעיל. וכאן אנחנו מגיעים לשאלה המרכזית של הערב, מול מה אנו מתמודדים? מהי הפרעת אישיות גבולית? אז הפרעת אישיות גבולית היא הפרעה כרונית, הפוגעת בוויסות הרגשי של האדם, ועשויה להתבטא בתכונות הבאות. ויש 9 תכונות, כפי שרשום פה למטה, אם יש לך 5 מתוך 9 אלו, אז אתה יכול לקבל אבחון מפסיכיאטר מומחה של הפרעת אישיות גבולית, ואם אין לך את 5 התכונות האלו, אז אולי יש לך 3, אולי יש לך 4, בהחלט יש לך חיים לא פשוטים, לא קלים, גם בשבילך, גם בשביל בני משפחה והסובבים אותך. אוקיי, אז לעניין התכונות. אז התכונה הראשונה שכמעט נמצאת אצל כל המתמודדים, היא חרדה קשה מפני נטישה אמיתית ומדומיינת. מה זה? מה זה חרדה קשה מפני נטישה? אז האמת היא שכולנו פוחדים, כן, מנטישה. כולנו פוחדים שהבעל יעזוב אותנו, או האישה יעזבי אותנו, או כן, בפסוק בתפילה אנו אומרים, אל תשליכנו לעת זקנה, כן, יש פחד אנושי מנטישה. ובכל אופן, הפחדים שבן אדם נורמטיבי נמצאים, ואנו ממגרים אותם, וממשיכים עם החיים שלנו, כן? אבל בני אדם עם הפרעת אישיות גבולית, משום מה, כן? הם ממש חרדים מנטישה. ובגלל החרדה הזאת, כן?
הם לא רק פוחדים מנטישה אמיתית, כלומר, אם הבעל יגיד למישהי עם הפרעת אישית גבולית, אנחנו הולכים לרבנות, אנחנו מתגרשים, אז פה כמובן יש פחד נטישה, אבל זה לא רק נטישה אמיתית, הם גם פוחדים מנטישה מדומיינת. לדוגמה, כן, אם אני קובע מפגש עם מישהו בבית קפה ב10, בן אדם נורמטיבי, כן, והוא לא מגיע, כן, אחרי 5 דקות, אז אני מתחיל לחשוב מה קרה לו, כן, אולי הוא פקקים, אולי הוא התעכב, בסדר, אוקיי, אז אולי אני שולח לו SMS ב10:10, אולי אני מנסה להתקשר, ואני מחכה, כן, עם יותר סבלנות, פחות סבלנות, אבל מישהו עם הפרעת אישיות גבולית, זה מהווה טריגר עבורו. ברגע שהבן אדם לא מגיע ולא מגיע בזמן, הוא מתחיל לחשוב ולהרהר, וואי, כנראה הוא לא מגיע בגלל שהוא שונא אותי, כנראה הוא לא מגיע כי הוא בכלל לא רצה להיות איתי פה בבית קפה, כנראה הוא ממש כן, דוקר בי בגב, ואז הוא מרים טלפון, ובכלל בלי חשיבה מתחיל לצלצל לחברים אחרים, אתם יודעים מה שפלוני עשה? הוא לא הגיע בזמן, הוא שונא אותי, אתם יודעים אי אפשר להיות חברים איתו וכו' וכו'. וזה הכל נובע מהטריגר הזה של פחד נטישה, חרדת נטישה. ופה זה מדומיינת, כן? כי אחרי עוד 2-3 דקות הבן אדם נכנס, ומה, לא מצאתי מקום חנייה. וזה תל אביב, אז כמובן הוא לא מצא מקום חנייה. האם הוא היה צריך להגיע, כן, 5 דקות מקודם כדי למצוא חנייה? אולי, אבל זה לא קרה. ובשביל בן אדם נורמטיבי, זה לא נעים קצת, אבל אולי בכלל לא משנה. אבל בשביל אדם עם חרדת נטישה מוגברת, זה כבר הופך עולמות פה, כן? והוא כבר נכנס לאי-יציבות רגשית, שנדבר עליה במספר 4 פה, חוסר יציבות רגשית, אבל זה מהווה טריגר מאוד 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 שכיח. אוקיי, אז זו התכונה הראשונה. תכונה שנייה, הזהות העצמית אינו ברור או בלתי יציב. מה זה אומר? כן, מה זה הזהות העצמית? אז כולנו יודעים שיש זמנים שונים בחיים שלנו, תקופות שונות, שאנחנו, כן, לא יודעים מי אנחנו, כן? ודאי בגיל ההתבגרות, אנשים מחפשים את עצמם, מנסים כל מיני דברים, כן? יש אנשים שקופצים מקריירה לקריירה, או ג'וב לג'וב, כדי למצוא את עצמם, וזה טבעי וברור, שבני אדם צריכים למצוא את עצמם. ואצל מתבגרים נורמטיביים, זה תופעה רגילה, כן? ואצל בני אדם נורמטיביים, זה תופעה רגילה. אבל אצל בני אדם עם הפרעת אישיות גבולית, הזהות העצמית ממש אינו ברור, וממש בלתי יציב, ויש להם תחושה של אני לא יודע מי אני ממש לא יודע, וקשה לנו לדמיין את זה, אבל הידיעה הזאת היא כל כך מובהקת, שהם מנסים לשים מסכה, או אפילו יותר מזה, כן? אני לא יודע מי אני, אז אם אני עם כן, הרומאים, אני רומאי, כן? אם אני עם האליטות, אני מנסה להיות אליטה, אם אני עם יושבי הקרנות, אז אני מנסה להיות איתם. זה תמיד ניסיון להשתלב ולמצוא זהות על ידי זה שאני כמו כולם, וברור שזה כן מאוד, מאוד בעייתי, כי הבן אדם תמיד משתנה, כן? והוא לא יודע מי הוא, כן? ולפעמים הוא נכנס לאיזשהו מצב לא נעים לו, כי הוא ניסה להיות מישהו שהוא בהחלט אינו. ולמה זה קורה, או מהי עוד תכונה? יש תחושה של ריקנות. ועוד פעם, כולנו מרגישים קצת ריקנות מדי פעם, כן? ריקנות אקסיסטנציאלית, שכן? מה אנו בתוך היקום, ומי אנחנו וכו'. אבל אצל מישהו עם הפרעת אישית גבולית משום מה, הריקנות היא ממש כרונית. הריקנות תמיד נמצא שם. יש תחושה עמוקה של ריקנות, שאני כלום, שאני כן חלול בתוכי, כן? ועוד פעם, קשה לדמיין את זה,
וזה חלק מהבעיה בשביל בני המשפחה, כי קשה לדמיין את זה, כן? אבל האמת היא שיש אצל המתמודדים, כן? חרדה קשה מפני נטישה, אמיתית או מדומה, כן? זהות עצמית שברירה אינו ברורה, תחושה של ריקנות, ושלושה דברים אלו הם דברים כרוניים שנמצאים איתם כל הזמן, ומאוד מאוד קשה, כן, לחיות עם הדברים האלו על הגב. ואם נוסיף לזה מספר 4, חוסר יציבות רגשית, אז ממש יש לנו ברוך רציני. ומה זה חוסר יציבות רגשית? אז פה נקפוץ לשיקוף הבא, יש 3 מרכיבי אי ויסות רגשי, רגישות רבה, תגובתיות עוצמתית, חזרה איטית לאיזון רגשי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, ורואים את זה גם כן פה בגרפיקה, כן, של קיארה ון גלדר, שהיא בעצם מתמודדת עצמה, וגם עובדת בהסברה לגבי הפרעת אישיות גבולית. לפי הגרפיקה הזה, מרשל הניהאן מסביר לנו שיש אנשים מסוימים שנולדים עם טמפרמנט מסוים, ואנחנו יודעים שיש 16 טמפרמנטים שונים, שאנשים פשוט נולדים עמהם, יש אנשים מוחצנים ויש אנשים מופנמים וכו', כן? וזה ככה זה, ואפשר להיות מופנם וגם לעבוד על זה כדי להיות קצת יותר מוחצן, אבל סך הכל הטמפרמנט נשאר שאתה מופנם, ואתה יכול להיות מוחצן ולעבוד על זה, להיות קצת יותר מופנם, ולא להיות כן חברמן כזה בכל מקרה, בכל מצב ומצב. אבל בסך הכל אתה מוחצן. ומרשל הניהאן אומרת לנו, כן, או מסבירה לנו, שבעצם אנשים עם הפרעת אישיות גבולית, או אי ויסות רגשי חמור, הם אנשים שנולדו עם טמפרמנט מאוד מאוד רגשי. ואנחנו יודעים מניסיונות, או מחקרים שעשו בפגייה, כן, שיש, בוא נגיד, כן, 4 ילדים בתוך הפגייה, ועושים רעש גדול, כן, וילד אחד בוכה לדקה, ואז הוא מרגיע את עצמו ומפסיק לבכות. ילד שני בוכה ל3-4 דקות, ואז מפסיק לבכות. ילד שלישי צריכים להרים אותו, עד שהוא כן ירדם או ירגיע את עצמו. ילד רביעי, כן, לוקחים אותו בידיים, נותנים, שרים לו, עושים הכל, והוא ממשיך וממשיך וממשיך לבכות, ולא מפסיק. אומרת מרשה, ואומרת החוקרים שחקרו את העניין של הטמפרמנט, זה ילד מאוד רגשי, ולא רק שהוא ילד מאוד רגשי, כן, הוא גם כן יש לו תגובתיות עוצמתית, כן, ויש לו קושי לחזור לאיזון רגשי, כן, ואז לדוגמה, אם יש לך נהג אוטובוס, או נהג מונית, כן, שמישהו חותך אותו ברחוב, אז הוא מאוד מאוד, כן, רגיש לדברים האלו, ואז זה מקפיץ אותו. והוא צועק, מה הוא עשה לי, איזה וכו'. אז יש לו רגישות רבה, לפחות לזה, יש לו תגובתיות עוצמתית, אבל כולנו יודעים שאחרי 2 דקות, 5 דקות, הוא יחזור לאיזון רגשי, כי הוא בן אדם נורמטיבי, והוא חוזר לאיזון רגשי. הבעיה היא שאם יש לך גם רגישות רבה לכל מיני דברים, אפילו דברים שלא היו מפריעים לבן אדם אחר, ויש לך תגובתיות עוצמתית, ויש לך חזרה איטית לאיזון רגשי, אז יש לך בעיה, כן? וזה הטמפרמנט שלך, וזה הטמפרמנט שגורם לפגיעות מסוימת, מה שלניהאן קוראת biological vulnerability, אז נולדת עם תכונה שעלול לסבך אותך. כמובן, אפשר ללמוד איך לנהל את התכונה הזאת, איך לזהות מתי אתה מתחיל להתרגש מדי, וכו' וכו'. יש טיפולים, ויש פרוטוקולים, אבל באופן עקרוני, נולדת עם הטמפרמנט הזה, ותצטרך ללמוד איך לבסט אותה.
והטמפרמנט הזה, כפי שנלמד בהמשך, זה לא דבר רע. להיות רגיש לכל מיני דברים, זה לא דבר רע. זה הופך אותך לאמפתי, זה הופך אותך להמון שחקנים, והמון סלבים, הם בעלי רגישות מאוד גבוהה. אמי ויינהאוס, הזמרת, שנפטרה, כן, לצערנו, משימוש בסמים, אבל בסופו של דבר, אני חושב ממה שקוראים, האבחון שלה הייתה ממש הפרעת אישיות גבולית, והשימוש בסמים היה ניסיון, כן, לטפל בזה בעצמה, אז הייתה לה רגישות גבוהה, והיא הייתה, כן, זמרת מדהימה, וגם כן עם תשוקה מדהימה, ועם יכולות מדהימות. אז הרגישות הזאת, זה לא רק, כן, עול על הכתף, זה גם כן הזדמנות מדהימה, אבל צריכים לדעת איך לנהל את הרגשות האלו, לנהל אותם באופן בריא, ולא לנהל אותם עם השימוש בסמים, לדוגמה של אמי ויינהאוס. אז זה 4 התכונות הבסיסיות, ומרשל לינהן תגידי שבעצם הטמפרמנט, החוסר יציבות רגשית הבסיסית, היא מה שגורם להריקנות והזהות העצמית הלא ברורה והחרדת נטישה, שהרי כל הזמן אתה לא מבוסת, אתה קם בבוקר ואתה כבר כן, 80 קמ"ש, כן, בן אדם נורמלי, נורמטיבי, נולד ב-20 קמ"ש, מתעורר בבוקר ב-20 קמ"ש, במשך היום הוא עולה ל-60, יורד חזרה ל-20, כן, מבחינת הרגישות שלו, אבל, או רגשנות שלו, אבל בן אדם עם הפרעת אישיות גבולית כבר קם ב-80, משהו קורה, כי הרי הוא מאוד, מאוד פתוח לגירויים, משהו קורה, הוא עולה מיד ל-120, ואז לפני שהוא חוזר לאיזון, כן, הוא עולה ל-120, לפני שהוא חוזר לאיזון, עוד משהו קורה, והוא עולה ל-150, ולפני שהוא חוזר לאיזון, עוד משהו קורה, והוא עולה ל-180. אז בן אדם עם הפרעת אישיות גבולית, או עם אישיות רגשי חמור, כטמפרמנט, כמובן, כמעט לא יכול לחשוב, כן, המון מהזמן, ואני דיברתי עם מתמודדים, כן, וסיפרו לי, כן, שבזמן שאני פשוט בתוך האי-ויסות רגשי הזה, בתוך התמונה הזאת, כן, אני פשוט לא יכול לחשוב באופן ברור, כן? וכולנו יודעים שכשאנו נכנסים למצב של כעס או רגשנות מרבית, אנו לא חושבים באופן, כן, ברור, אנו מבוהלים, כן? ואצלם זה לדאבוננו ולדאבונם המון מהזמן, כן? אז אם אתה ככה כל הזמן, אז אתה תרגיש ריקנות מסוימת, כי אתה לא יודע מה קורה, מי אתה, כן? אתה לא מתחבר לדברים אחרים באופן מסוים. אתה לא יודע מי אתה, כי איך אתה בונה זהות עצמית, על ידי זה שאתה מתנסה בדברים, אתה אוכל פיצה, אוהב פיצה, לומד שאתה אוהב פיצה. אתה פוגש בלונדינית, אתה אוהב אותה, אתה בא למסקנה שאתה אוהב בלונדיניות, כן? וככה אתה בונה לאט לאט בחיים שלך זהות עצמית, כן? אבל אם הרגישות שלך מוגברת ועוצמתית, אז זה תמיד משתנה בגלל כל מיני גירויים שנכנסים, גירויים מבפנים, כן, זיכרונות ודאגות, או בגלל גירויים חיצוניים, כן, מישהו חותך אותך בכביש, מישהו צועק עליך, מישהו מחייך אליך, כן? כל מיני דברים שגורמים לשינויים ברגשות אצל כולנו, כן? אתה אף פעם לא מסוגל לתפוס מה אני באמת אוהב, כן? כי זה תמיד הכל משתנה. ולכן גם כן כמובן יש חרדה קשה מפני נטישה, כי אתה לא מתחבר, אתה מרגיש בודד, מנותק. אז בן אדם שיש לו, כן, את 4 התכונות האלו הבסיסיות, כן, וכאמור, רק צריכים 5 כדי לקבל את האבחון, וזה לא צריך להיות 4 אלו,
אבל הם הבסיסיים. זה ודאי גורם לך לתכונות האקוטיות, שהן 5, 6, 7, 8, 9. והדבר הקצת מוזר היא, שאנחנו לא כל כך רואים חרדת נטישה, זהות עצמית, תחושה של ריקנות, חוסר יציבות רגשית, כן, אבל השלושה הראשונים שהם ממש בעומק העניין, כן, והם ממש כרוניים, בני משפחה לא רואים את זה, או לאו דווקא רואים את זה. בהמון מקרים הבן אדם נראה בסדר מבחוץ מבחינת הדברים האלה. מה שמביא אותנו, להביא אותו לטיפול, כן, בהמון מקרים, היא הדברים האקוטיים. כן, כמו דפוסי יחסים בין אישיים עוצמתיים ובלתי יציבים, כן? וברור שמישהו שכן, כל דבר מקפיץ אותו, והוא מגיב באופן עוצמתי, והוא חוזר לאט לאיזון רגשי, ברור שאם הוא בתוך מערכת יחסים, בין אם זה עם הורים, בין אם זה עם זוג רומנטי, בין אם זה בן זוג רומנטי, בין אם זה עם הבוס שלו, כן? דברים קורים, והוא כן, מגיב באופן עוצמתי, בלתי יציב, ובהמון מקרים פשוט אומר, טוב, מספיק לי עם העבודה הזאת, אני עוזב, כן? או הוא מתחיל לקנות, כן, בגלל חרדת הנטישה בין זוג רומנטי, כן? וזה גורם לחיכוכים ביניהם. ואף על פי שהוא מאוד מאוד רוצה להיות עם הבן זוג, כן? כי הוא פוחד מנטישה, מצד שני הוא כל כך פוחד מנטישה, שלפעמים הוא גורם לזה, כן? על ידי הקינה שלו, או על ידי איפה היית, כן? וכל מיני שאלות כאלו שנובעים מהחרדת נטישה. ולפעמים הוא פשוט עוזב, כי הוא אומר, עדיף שאני אעזוב, מישהו יעזוב אותי. אז ברור המישור הכרוני גורם לדפוסים האקוטיים. יש גם כן התקפי זעם, שזה ברור, כן? אם אתה פשוט לא רגוע רוב מהזמן, וזה גורם לך להרגיש, כן, לא טוב, כן, ברור, כן? אז יש התקפי זעם, פשוט התפרצויות של כל הכעס הפנימי הזאת, על מה קורה פה, ואיך הם יכולים לעשות לי את זה, ומי אני וכו'. יש גם כן התנהגות אימפולסיבית, התנהגויות אימפולסיביות ונטילת סיכונים, ומאיפה זה נובע? אז זה אנחנו גם כן רואים את זה, כן, וזה בהרבה מקרים מביא אותם לטיפול, אבל הבשורה היא, אולי בשורה טובה, אולי לא, אני לא יודע, כן, שההתנהגות האימפולסיבית הזאת היא ניסיון לשכך את הכאב שלהם. יש להם את הריקנות הזה, ואת הזהות העצמי אינו ברור, וכל הכאב הזאת, והדיכאון שבא עם זה, כן, הם פשוט רוצים לשכך את הכאב הזאת. ויש איזושהי תחושה, וואי, אם אני אקח את הרכב, ואני נוהג מהר מאוד באיילון, אז אני נמצא בתוך זה. הרוח בשערות שלי, כן, לא בשערות שלי כמובן, כן, אבל בשערות של הבן אדם שיש לו שערות, והוא מרגיש, כן, חופשי, והוא לא מרגיש את הכאב לכמה רגעים. אז יש התנהגות אימפולסיביות, ובהרבה מקרים נטילת סיכונים עם ההתנהגויות האלו, פשוט לחפש איזושהי דרך לשכך את הכאב. זה יכול להיות בזבזנות של כספים, מרבית, זה יכול להיות לקפוץ ממיטה למיטה, שלפחות בלילה הזאת אני עם בן אדם, כן, שאוהב אותי, שממלא את הריקנות, שממלא או מפחית את חרדת הנטישה, כן, וכמובן, כן, או גם כן שימוש בסמים, כן, שאני אקח סמים ואני ארגיש יותר טוב, ונכון, לכמה רגעים, אתה מרגיש אהוב, ואתה מרגיש יותר טוב ויותר רגוע, ואתה שוכח את הכאב, ואתה משכח את הכאב, אבל ההתנהגויות האלו, כפי שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, כן, הן התנהגויות מאוד מאוד בעייתיות,
כי בסופו של דבר, עכשיו לקחת סמים, אולי אתה גם נרקומן עכשיו, ועכשיו קפצת ממיטה למיטה ושברת את הלב שלך, זה לא לטובת אף אחד, כן? ובזבזת כסף, לא יהיה לך כסף לסמים או לתרופות, כן, עכשיו, אז בהחלט ההתנהגויות האלו, אף על פי שהן מובנות, וזה מאוד חשוב להגיד, מובנות, כן, אפשר להבין למה הם מתנהגים ככה, והם לא הכי אפקטיביות. 8, נטייה אובדנית, אז עוד פעם, לא פלא, שמי שחש את כל הדברים האלו מ-1 עד 7, ופועל ככה, יהיה לו איזושהי אובססיה, כן, מה שקוראים באנגלית suicidal ideation, חשיבה רבתי על אובדנות, כי הרי כואב לו ממש, והוא חושב לעצמו, אם אני לא אהיה בחיים, אז הכל יהיה בסדר, כן, אני לא ארגיש רע. אז זה לא שהוא רוצה למות, כן, להבדיל, כן, בני אדם שהם מדוכאים, כן, הם מדווחים שהם לא מסוגלים להרגיש אושר, הם שוכבים במיטה כל הזמן, אין להם כוחות לחיות, הם רוצים למות, כן, וזה מאוד קשה לראות דבר כזה אצל בן משפחה, או עם, כן, כל אחד, כן, וממש צריכים לעזור להם. אבל שמה הדיכאון גורם לרצון לא לחיות, כן, בעצם. לעומת זאת, בהפרעת אישיות גבולית, מבחינה אנקדוטלית ששמעתי מהמון מתמודדים, הם רוצים לחיות. הם ממש רוצים לחיות, הם נאבקים כדי לחיות, כדי למצוא טיפולים, כדי לחיות את החיים שלהם. והכאב כל כך עמוק וכל כך כרוני, שהם פשוט חושבים, וואי, אם לא הייתי חי, זה היה עדיף, כן? וכמובן, זה פתרון קצר טווח, זה פתרון ארוך טווח לבעיה קצר טווח, כן? וחבל דאבדים ולא משתכחים. ולפעמים כפי שאנחנו יודעים, 10% מהאנשים שיש להם הפרעת אישיות גבולית, או בין 8 ל10%, לאנשים שיש להם הפרעת אישיות גבולית, מתים מאובדנות, כן? ועוד פעם, לא מפני שהם רוצים למות, מפני שהם לא יודעים איך לחיות עם הכאב עוד פעם, ואפשר להעביר שיעור כן מאוד ארוך, על איך מטפלים במצב הזה של אובדנות אקטיבית, או אובדנות פסיבית, וכאן לא המקום, אבל רק עוד פעם לדעת, שממש זה לא כדי לפגוע בבני משפחה, זה לא להפחיד את בני המשפחה, זה בא מהכאב האמיתי והכנה שלהם, מה שאמרנו פה, כן? הכוויות מדרגה שלישית, ואנו צריכים לנסות לזכור את זה, אפילו כשהם פוגעים בנו, ואפילו כשהם צועקים בנו, ואפילו כשהם מורידים את החיים שלנו לשאול. התנהגות אחרת, או תכונה אחרת, היא פגיעה עצמית, ויש לשים לב, וזו נקודה מאוד חשובה, בהמון מקרים מה שמביא את המתמודד או מתמודדת לבית חולים, היא פגיעה עצמית, כן? פגיעה עצמית מאוד מפחיד, כן? חותכים את בדרך כלל, כן, פה, החלק הזה של הגוף, אבל גם חותכים במקומות אחרים, רואים את הדם, לפעמים צריכים תפרים, לפעמים צריכים דבק כדי לטפל בזה, וההורים והאנשים מסביבם, כן, כמובן מאוד מאוד נפחדים כשהם רואים את זה, רצים לבית חולים לטיפול, ומצד אחד זה טוב, כן, כי אז הם מקבלים איזושהי תשומת לב וטיפול. מצד שני, כמובן פגיעה עצמית היא ודאי לא הדרך לקחת כדי לקבל תשומת לב.
ובעצם מאוד מאוד חשוב להדגיש פה, כן, למי שלא מכיר את זה, יש ספר על ידי מייקל הולנדר, Helping Teens Who Cut, לעזור למתבגרים שחותכים או פוגעים בעצמם, כן, הוא שם מביא 5 סיבות שהם חותכים. והוא מסביר שמה שבעצם כולנו חושבים, כן, שהם עושים את זה כדי למשוך תשומת לב, כדי לעשות לנו בלגן בחיים, כן, כי הם משוגעים, כן, בקיצור, כן, לא יפה, כן. והולנדר מצא כשהוא עבד עם האנשים האלו, כן, שהשתי סיבות הכי מובהקות לפגיעה עצמית עם אנשים אם יש להם הפרעת אישיות גבולית ואי ויסות רגשי חמור, היא או א', כדי לשכך את הכאב, או ב', כדי להרגיש בחיים. מה זאת אומרת? כי זה דורש הסבר, זה קאונטר-אינטואיטיבי, כן? אנשים עם הפרעת אישיות גבולית מרגישים כל כך מוצפים על ידי הרגשות שלהם, בדרך כלל רגשות קשות של כאב וזעם ותסכול ועצב, שכדי להפיג את ההרגשה הזאת, הם חותכים את עצמם. וידוע שכשאתה חותך את עצמך, או כשאתה נחתך, כן, יש הפרשת אנדורפינים מסוימים בגוף, שהם בעצם המורפין הבריא של הגוף, הטבעי של הגוף, וזה משכך את הכאב. ומי שפוגע בעצמו בעצם נותן לעצמו זריקת מורפין. נכון שהפגיעה עצמה לא נעים, אבל בעצם הרגיעה הנפשית והפיזית שנגרמת על ידי הפרשת האנדורפין הזאת שווה את המחיר. כן? והם מרגישים יותר טוב. הם יכולים להיות ממש לא מבוסתים, נכנסים לשרתים, חתיכה, ואז יוצאים והכל בסדר עכשיו, כן? הם הצליחו להפיג את הלחץ הזה. וכמובן זה לא הדבר הבריא ההסתגלותי לעשות. למה? כי א', יש צלקות, ב', יש אפשרות לאובדנות בטעות אם חתכת יותר מדי עמוק. וגם כן יותר מהכל, פגיעה עצמית שגורמת להפרשת אנדורפינים היא מאוד מאוד ממכר, כן? היא מאוד מאוד ממכר כי אתה מתמכר להפרשת האנדורפינים, ואז אתה מתחיל עם חתיכה קטנה, חתך קטן, וכדי לקבל אותו הפרשה אתה צריך לעלות לחתך יותר גדול ויותר גדול ויותר גדול, ואתה פשוט צריך את זה כבר, וזה מאוד קשה להפסיק אחרי שהתחלת, אף על פי שב-DBT, שנדבר עליה אחר כך, כן, בהמשך, בהחלט יש יכולות די מדהימות למגר את התופעה, אבל זה התמכרות ממש, וככל שניתן למנוע את זה מההתחלה, ולא נדבר כאן על איך למנוע את זה מההתחלה, אבל ככל שנוכל למנוע את זה הרבה יותר בריא לטווח הארוך. אז זו סיבה אחת של פגיעה עצמית. יש עוד סיבה שבעצם מישהו שהוא כל כך מוצף רגשות, הוא לומד להיות כמו רובוט, כן? לרסן את כל הרגשות האלו, לדחות אותם, כן? פנימה עמוק, ופשוט להיות מאוד קר רוח, ולהיות מאוד רובוטי בשטח. בפנים הוא כן הרגש, אבל מבחוץ זה ממש ריסון, וגם כן הרגש הזה היא מאוד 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 מכווץ, כן? ואז הם פשוט מתחילים להרגיש שהם לא חיים, שהם כמו רובוטים, ואז חלק מהאנשים עם הפרעת אישיות גבולית שהגיעו למצב הזה של שליטת יתר, כן, ודעיכת רגשות לגמרי, הם צריכים לעשות משהו כדי להרגיש בחיים, והפגיעה העצמית, הראיית אדם, כי אדם הוא הנפש, איכשהו גורם להם להרגיש חיות, ולכן עושים את זה. אז זה שתי הסיבות שמקלאוד מצא כהכי נפוצות, ששניהם, תשימו לב, הם עושים את זה כדי לעזור לעצמם להרגיש חיות, לעזור לעצמם
לא להרגיש את הכאב ואת התסכול וכו', כן? הם לא עושים את זה כדי לפגוע בעצמם. אז בעצם דיברתי עם מישהי פעם לגבי זה, ואמרתי לה, אני חושב שאני יודע למה את פוגעת בעצמך, והיא אמרה לי, לא, זה לא זה, אני שונא את עצמי. אז ברור שיש עוד סיבות של פגיעה עצמית, והיא נפלה בתוך הקבוצה הזו של 5%, שעושים את זה כדי להפגין, לפגוע בעצמם, פשוטו כמשמעו, אני שונא את עצמי, אני רועל, אני טוקסי, ולכן אני פשוט רוצה לפגוע בעצמי. אז יש כאלו שעושים את זה בגלל זה, יש כאלו גם כן שעושים את זה כדי למסור מסר. כלומר, האנשים בסביבתם, כן, אפילו עם כל הכוונות הטובות, לא מסוגלים להבין עומק הכאב שלהם. ובהמון מקרים ממש אומרים להם, זה לא נורא, כן? אל תתרגשי יותר מדי, זה יעבור, כן? כל הדברים שאנחנו אומרים באופן טבעי, והם לא דברים לא נכונים, אבל מישהו שהוא מאוד מאוד רגיש, אז זה לא הדבר הכי מתוחכם להגיד, או ודאי לא הדבר הכי אפקטיבי, והם מרגישים שאנחנו ממש לא מבינים את הכאב שלהם, כשאנחנו אומרים את זה. ואז אולי כדי להסביר לנו כמה עמוק הכאב, הם פוגעים בעצמם, ואז פתאום אנו שמים לב, אומרים מה קורה פה, כן? ולפעמים גם כשהם עושים את זה, אנו לא מבינים את זה, כן? כן, אנו אומרים, זה משוגעים, או אנחנו אומרים, אתה צריך לעצור, מה אתה עושה, כן? אתה לא אומר, וואי, אתה ממש בכאב עצום אם אתה עושה את זה לעצמך. אני מבין שקשה לך ממש, איך אוכל להיות פה בשבילך, איך אוכל לעזור לך. וזה בעצם התגובה האפקטיבית, או הכי אפקטיבית, כן? להיות פה בשבילם, להראות שאתה מבין את הכאב העצום והנורא והאיום שלהם. ויש עוד סיבות לפגיעה עצמית, אולי כאין אובדנות, כן, אני לא רוצה להרוג את עצמי, אבל זה משהו דומה לזה, גם יש אומרים שמשום שיש תחושה שאני לא יכול לשלוט בכאב הנפשי, ואני לא יכול מסוגל, כן, להפחית אותו, אז לפחות אני אעשה לעצמי כאב פיזי, ואת זה אני כן יכול להפחית. את זה אני כן יכול לשים דבק, לשים תפרים, כן, לשלוט בכמה כאב ומתי וכו'. וזה כן תחושת העצמה, שחשוב למי שיש לו כאב רגשי מאוד מאוד עמוק, וכמובן עוד פעם, זה העצמה שבאה עם מחיר עצום, של התמכרות לפגיעה עצמית, של צלקות, של אובדנות בטעות, כן, זה ודאי לא דבר שרוצים להיכנס בה, וכבני משפחה פה, ואמרתי שגם מדבר על איך אנו יכולים להגיב, כן, אם אנחנו ממש יכולים לא להיות בנעליים שלהם, כי זה פשוט בלתי אפשרי, אבל להיכנס לראש באיזושהי דרך מסוים, ולהגיד, וואי, הכאב הזאת היא כל כך עמוק, הכאב הזאת היא בלתי נשלט, והרגשות שלך כל כך עצומות ומציפים אותך. איך אני יכול להיות פה בשבילך? אולי אני אחזיק לך את הידיים? אולי אני אתן לך חיבוק? אולי אני פשוט אשב איתך? אולי אני פשוט אבכה איתך? כן? אני פה בשבילך, בשבילך, כן? ואם אנחנו עושים את זה, אז זה עובד במידה מסוים כמובן, הם עדיין צריכים טיפול, כן? אבל זה עובד לשכך את החרדת נטישה, זה עובד לשכך את טיפת הריקנות, זה מייצב אותם רגשית, כי אם אנחנו יציבים רגשית, זה תופעה כמו וירוס, כן? זה מדבק, והעוצמה שלנו והיציבות שלנו גם עוברת עליהם במידה מה, כן? אז ככל שאנחנו מסוגלים להיות יציבים, ולהפגין ידע ורוגע, הם מסוגלים, כן, עם הבנה של הכאב שלהם, בוודאי,
אז זה יעזור להם לווסת, וזה יעזור להם להגיע למצב יותר מאוזן, וכמובן, שאף אחד פה לא יחשוב שזה קל, כן? זה לא קל להיות רגוע כשאתה באמצע סערה, זה לא קל להיות רגוע כשתוקפים אותך באופן אישי, זה לא קל להיות רגוע כשאנחנו רואים את הבן משפחה שלנו, כן, המתמודד שלנו, כן, בקצה היכולות שלו, ומדבר על אובדנות, זה לא קל בכלל, זה גורם לנו לאי-ויסות רגשי, חמור אפילו, כן, לא פתולוגי, אבל ודאי באותם רגעים, כן, אז זה לא קל, אבל ככל שאנו מסוגלים לעמוד איתנים, זה בהחלט עוזר, וזה בהחלט אפקטיבי. ובסוף התכונה התשיעית היא פרנויה ודיסאסוציאציה, פרנויה מובן, כן, מי שיש לו חרדת נטישה, כן, ברור שכל הזמן הוא פוחד שמישהו עומד לנטוש אותו, כן, אז יש לו פרנויה וקינה בקשרים רומנטיים בוודאי, ויש דיסאסוציאציה שהיא בעצם מנגנון הגנה של המוח שלנו, שכשבן אדם נמצא במצב כל כך קשה, שהוא פשוט לא מסוגל להיות שם, כן, באופן רגשי, אז יש מנגנון הגנה שהוא פשוט מתנתק מהמציאות, כאילו המציאות איננו מציאות אמיתית, והוא מרגיש שהגוף שלו איננו הגוף שלו, והעולם איננו העולם, ומדברים על זה במקרים כן של אונס וטראומה מינית, כן, שברגע שזה קורה, כן, המעשה המגונה הזה, הם איכשהו מפצלים, הם נמצאים, המודעות שלהם במקום אחד, והגוף, כן, לא שלי, כן, וזה מערכת הגנה, כמובן יש בזה בעיות, כן, בעצמם, כן, עוד פעם, כל מה שדיברנו פה הם בעצם מנגנוני הגנה, או דרכי טיפול עצמי, שבסופו של דבר הם לא הסתגלותיים, ובסופו של דבר צריכים לטפל בהם גם כן. אבל זה האמת, והבן אדם שלנו, המתמודד, מנסה עם כל יכולתו להתנהג באופן הכי יעיל שהוא יכול, והמצב שלו קשה, אז יש גבולות ליכולת. ואנחנו כבני משפחה עומדים מהצד, כפי שראינו, ומנסים לעשות את מה שאנחנו יכולים לשכך, את הכאב להיות שם בשבילו. אוקיי, אז בעצם, כן, במידה שפגשת מתמודד אחד, פגשת מתמודד אחד. למה? כי הרי יש לנו 9 תכונות, כפי שאמרנו למעלה, והם מתבטאים בעוצמתיות משתנה בין בן אדם לבן אדם, וגם כן יש צירופים שונים של המאפיינים, כאמור רק צריכים 5, אז יכול להיות כל 5 בעצם, יש אנשים עם הפרעת אישיות גבולית שבכלל אין להם חשיבה על אובדנות, לא חושבים על זה, לא עושים את זה, בכלל אין להם פגיעה עצמית, כן, דיברנו על זה, אבל יש מקרים שבכלל אין, וזה ודאי לטובת בני משפחה, כי הרי זה דבר נורא והיום לחיות עם הפחד הזה, שהבן משפחה שלנו שמתמודד, כן, ימות מאובדנות. זה בהחלט לא קל לחיות ככה. אז בעצם ההפרעה עלולה להתבטא ב-256, או יותר מ-250 דרכים שונים, ובעוצמתיות משתנה, ובתדירות משתנה, אז בהחלט פגשת בן אדם אחד עם הפרעת אישיות גבולית, פגשת מתמודד אחד, כן? ובנוסף, ההפרעה גם מתבטא על רצף, יש אנשים, ותמיד בני המשפחה שואלים אותי, הרי המקרה שלי זה לא מקרה קלאסי, כן, המקרה של הבן מתמודד שלי, לא מקרה קלאסי, וזה נכון ולא נכון, המקרה הקלאסי שכולם מדברים עליו, ורואים באינטרנט, כן, ברשת,
כן? זה אנשים שמחצינים את הכאב שלהם, שמתנהגים באופן אימפולסיבי ומסוכן, שתוקפים את כולם, כל אלו בסביבתם, כן? זה המקרה הקלאסי, אולי שראיתם, הייתה סרט Fatal Attraction, עם גלן קלוס לפני, אולי כמעט 30 שנה, שהייתה לגיבורה בסרט הזה, הפרעת אישיות גבולית, והיא הייתה מה שאנו קוראים פה קלאסית, היא הייתה מחצינה את הכאב שלה. ולעומת זאת, זה קורה ברצף, ההפרעה, ולכן יש כאלו שמפנימים את כל הכאב, והשנאה העצמית, ופוגעים בעצמם, ונראים מדוכאים, כן? ויש אנשים כמובן באמצע, ויש אנשים שלפעמים מפנימים, ולפעמים מחצינים. אז יש כל מיני אפשרויות, ופשוט צריכים לשים לב איפה ברצף זה נמצא, ולפי זה הגישה הטיפולית תהיה קצת אחרת, כן, מבחינת במה מתמקדים. וכמוכן, כן, חלק מהמתמודדים מודעים לגמרי לעובדה שיש להם בעיה, והם מחפשים פתרון באופן עיקש, בכל מקום שאפשר, עם כל צעקה אפשרית, כואב לי, תעזרו לי, יש לי בעיה, כן? אולי הם מבטאים את זה בפגיעה עצמית, אולי הם מבטאים את זה, כן, אני רוצה להתאשפז, אולי מבטאים את זה על ידי זה שהם לוקחים כדורים ואומרים, אם לא תאשפזי אותי, כן, אני אקח עוד כדורים, כן? פשוט ניסיון למצוא פתרון, ויש אנשים אחרים, שלא מסוגלים להאמין שהבעיה אצלם, שהם מאמינים באופן מובהק, שהבעיה היא אצל העולם, אצל המסובבים אותם, וכמובן בן אדם שחש שאין לו בעיה, לא מוכן לקבל טיפול, לא מוכן ללכת לאבחון, וכמובן זה מאוד מקשה על בני המשפחה, ובאתר שלנו גם כן יש חומר על מה שקוראים סרבני טיפול, ואיך אולי אפשר לעודד אותם, או לבנות סביבה יותר מתקף, שאולי יאפשר להם להגיע לאבחון וטיפול בבוא הזמן, אבל כאן כמובן אין מקום להעריך. אז בן אדם עם הפרעת אישיות גבולית יכול להיות בן אדם שמפנים או מחצין, יכול להיות בן אדם שמכיר ומודע, בן אדם שלא מכיר ולא מודע, יכול להיות כל אחד מהצירוף של 5 תכונות, כן? וגם כן יש מצב יש 2 מחלות, זה על יד זה, כן? כלומר אולי יש לך הפרעת אישיות גבולית והפרעת אכילה, שזה קורה ב-30% מהמקרים, אולי הפרעת אישיות גבולית ודיכאון, שזה ב-70% מהמקרים. אז אם יש לך 2 מחלות, ברור שיותר קשה לטפל בזה, כן? אולי צריכים 2 פרוטוקולים, אולי צריכים פרוטוקול אחד משולב, הרבה יותר מסובך, ויש מצב של תחלואה כפולה, כלומר הפרעת אישיות גבולית ושימוש בסמים, לפעמים מתחילים את השימוש בסמים האלו, כדי לשכך את הכאב, ולפעמים זה ממש התמכרות, ובאמת אפשר לקרוא להם, כן, כחולים עם המחלה של התמכרות לסמים, וזה בעצם תחלואה כפולה, לא סתם פועל יוצא של ההפרעת אישיות גבולית, אלא 2 מחלות. וגם כן יש דמיון לתופעות אחרות, לדוגמה דו-קוטבי, הפרעת קשב וריכוז, opposite defiant behavior, לא, OPD, לא זוכר, oppositional defiant behavior, כן. כלומר, המון חיכוכים ואגרסיביות, וגם כן כמובן גיל ההתבגרות, שזה לא מחלה, אבל לפעמים זה מרגיש כמו מחלה בשביל הורים, אפילו הורים של מתבגר נורמטיבי. אז עם כל זה, ברור שפגשת מתמודד אחד, אני בטוח שכל אחד פה ששומע אותי, מכיר חלק מהתסמינים האלו, מכיר, ועכשיו יכול אולי להבין קצת יותר טוב, אם המתמודד שלו
הבן משפחה שלו הוא מפנים או מחצין, מכיר או לא מכיר, ומבחינתי ידע זה כוח, כן? זה לא פותר את הבעיה, אבל זה עוזר לכם להתנהג באופן יותר עוצמתי, זה מעצים אתכם, וזה נותן לכם מידע הדרוש כדי גם כן להגיע למטפלים הנכונים שמבינים את זה גם כן. אז זה לא מפתיע שיש קורסים מסוים באבחון, אך מומחה בהחלט מסוגל לאבחן הפרעת אישיות גבולית, במיוחד כשניתן לתת אבחון דיפרנציאלי, כן? המאבחן לא צריך להגיד, אני יודע ב100% שזה הפרעת אישיות גבולית, הוא יכול להגיע, אני ממש חושש שזה הפרעת אישיות גבולית, על סמך התכונות האלו, וגם על סמך זה אפשר להגיע לטיפול הולם להפרעת אישיות גבולית. Okay? מי שרוצה להסביר הפרעת אישיות גבולית לבני משפחה או חברים, כן, האנשים כמובן גם כן אוהבים להסתיר את זה, אבל מי שכן מעוניין להסביר את זה למישהו אחר, יכול להשתמש עם 5 או 6 סוגי אי-ויסות האלו, במקום לדבר על 9 תכונות, אולי זה יותר קל, אולי לא. וכפי שאמרנו, האי-ויסות הרגשי, לפי מה שלינהן לפחות, היא הבסיס לכל מה שקורה כאן. ואם כן, אפשר להגיד שבן אדם עם הפרעת אישיות גבולית, יש לו, ופה אתם יכולים לראות את הידיים שלי, יש לו אי-ויסות רגשי, מהלב שלו כאילו, יש לו אי-ויסות בין אישי, בהתמודדות שלו עם אנשים אחרים, יש לו אי-ויסות קוגניטיבי, חשיבתי, הפרנויה והדיסאסוציאציה שדיברנו עליהם, אי-ויסות התנהגותי עם אנשים אחרים, אימפולסיביות וכו', ויש לו אי-ויסות ברמת העצמי, כן? הוא בעצמו לא מכיר את הזהות שלו, כן? ויש לו תחושות של ריקנות. אז בקיצור, רגשי, בין אישי, חשיבתי, התנהגותי ועצמי. ואף אפשר להוסיף רגישות תחושתית, שבהמון מקרים אנו גם רואים ומכירים ילדים שחשו, כן, אני מכיר מישהי שלא מסוגלת, כן, להתקלח במים, יותר ממים פושרים, כי זה יותר מדי חם בשבילה. ואני לא יכול להאמין, כן, מים פושרים זה קר, כן, וככה זה בשבילם, כן, יש להם רגישות תחושתית, זה גם לבדים מסוימים, כן, כולם, המון אנשים מכירים מה זה רגישות תחושתית, ובהמון מקרים, לא כולם, הרגישות, האי-ויסות רגשי, וכל הטמפרמנט הזה גם בא עם התופעה של רגישות תחושתית. אוקיי, זה גרף שאומר בעצם מה שאמרנו, כן, יש רגשות, התנהגות, מערכות יחסים, זהות עצמי וקוגניציה, כן, חשיבה, שהם 5 התחומים של הדיסרגולציה, של אי-ויסות, ופה הבן אדם פשוט נכנס למערבולת של כל הדברים האלה. וצריכים לזכור, וזה גם כן חלק מהפתרון מבחינת בני המשפחה, כן? לא מבחינת טיפול, אבל איך אנחנו יכולים להתמודד באופן יותר יעיל, כי הבטחתי גם כן שנדבר על מה שיכול לעזור לנו, לא רק על המידע, כן? שהמידע היא עוצמתי, אבל לא הכל. אז יש 2 תובנות שממש עוזרים. דבר ראשון היא לזכור את הכאב שלהם, ולהבין שהכאב שלהם היא המציאות שלהם. כלומר, איך שבן אדם רואה את העולם, כן, אם בן אדם רואה את התמונה הזאת במסך, בראש שלו, אז ככה העולם בשבילו, כן, אולי זה לא נראה ככה, אבל ככה הוא מדמיין את זה, וככה הוא רואה את זה, כן, המציאות שלך היא המציאות שלך. אז דבר ראשון זה להבין שזה המצב שלהם, זה המציאות שלהם. ודבר שני היא לזכור שמה שמביא להם את כל הכאב הזה, גם מביא להם המון תכונות ממש מדהימות, כן? יש להם, עם הרגישות הגבוהה, וגם חשיבה שחור לבן שלא דיברנו עליה, אבל יש המון חשיבה שחור לבן, יש להם תשוקה,
אינדיבידואליות, סקרנות כלפי העולם, כן, חלקית כדי לפתור את הבעיות שלהם, עוצמתיות רבה, כן, הם הופכים להיות, כן, מורדים ופעילים חברתיים וכו', כי יש להם המון עוצמה והמון תשוקה, תובנות עמוקות, הם סבלים והם מבינים את הסבל של אנשים אחרים, ונסים למצוא את הפתרון לחיים. יש להם המון אמפתיה וחמלה, כמובן, כשהם לא מבוסתים, כן, אז אין להם היכולת להרגיש אמפתיה וחמלה. ואתם ודאי יושבים שם ואומרים, אמפתיה וחמלה, מה פתאום הוא צעק עליי אתמול? אין פה אמפתיה וחמלה. וזה נכון, ברגע שהם נמצאים בתוך המערבולת הזה של הרגשות והכאב, הם לא מסוגלים לחשוב על מישהו אחר. גם אתה לא היית מסוגל לחשוב על מישהו אחר, כשהיית באמצע המערבולת הזה. וכשהם יותר מאוזנים, וכולנו יודעים שזה כן קורה לפעמים, כן? אז הם ממש מרגישים אמפתיה וחמלה, כי הם יודעים מה זה כאב. כן? ולכן גם כן הכלב טיפולי, כן, או חיה טיפולי, היא ממש טוב בשבילם, כי הם מסוגלים לווסת את עצמם, מבחינת החיבוקים והאהבה שמקבלים מזה, והאמפתיה שמקבלים מהחיה. וכמובן גם יש להם יצירתיות מדהימה, דיברנו על אמי ויינהאוס לפניכם, אפשר לדבר כנראה גם כן על הנסיכה דיאנה, שגם הייתה לה דרך אגב בולימיה, כן, הפרעת אכילה, וגם אפשר לדבר על המון אנשים אחרים, דליה רביקוביץ', שכנראה היה להם הפרעת אישיות גבולית, והיה להם יכולת ליידי גגה, יצירתיות מדהימה, שזה נובע מכל מה שאמרנו פה, תשוקה, סקרנות, עוצמתיות וכו'. כן. אז חלק מהסיבה שצריכים לאהוב אותם, היא לא רק כי כואב להם, אלא כי הם מדהימים. ואילו הם רק היו מסוגלים ללמוד, לזהות ולנהל את הרגשות שלהם, החיים שלהם יכולים להיות מדהימים, וכמובן זה העבודה שלהם בטיפול. אנחנו רק יכולים לעמוד מן הצד, ולנסות לגלות את האמפתיה והחמלה, והעמידה איתנה על ידם. ניקח עוד 5 דקות, ואז נסיים. אני רק אזכיר פה, כן, שיטות טיפול. יש טיפול דיאלקטי התנהגותי, שמרשל לינהן יצרה את זה בשנות ה-80, ופרסמה את הספר שלה, הוציאה את זה לאור ב-1993, ועד שהטיפול הזה הגיע, כן, אפילו למקומות יותר רחבות בארצות הברית, זה לקח עד לפחות 2000. והקליניקות הטובות רק, כן, התחילו ליצור אותם ב-2005 וכו'. אז בעצם מה שאני אומר פה היא שעד שנת 93 פחות או יותר, ובעצם עד 2000-2005, לא היה טיפול נרחב, לא ממוצע, שאפשר למצוא אותה, כן, בכלל, להפרעת אישיות גבולית, ואף על פי שזה כבר הגיע לתוך ה-DSM, החוברת של האגודת הפסיכיאטרים באמריקה, כבר בשנות יותר מוקדמות, עד לינהן שחידשה טיפול דיאלקטי התנהגותי, לא היה טיפול הולם שממש עזר, ולפעמים הטיפולים שהיו דווקא לא עזרו, וגרמו ליותר סבל. אז זה היה ממש מדהים. מי שרואה את ההרצאה הזאת, והמתמודד שלו, כן, קיבל אבחון לפני 93, לפני 2000, בעצם לא היה טיפול מיועד להפרעת אישיות גבולית, ומה שהיה לא היה כל כך מוצלח, או אפילו יותר גרוע מזה, וזה בעצם הסיבה שמרשל לינהן חידשה טיפול דיאלקטי התנהגותי. יש גם כן טיפול מנטליזציה שנוצר באנגליה,
על ידי פאנגי ובייטמן, וזה גם טיפול, זה גם טיפול מבוסס מחקר. מה זה טיפול מבוסס מחקר? זה טיפול שחקרו אותה, ובדקו האם זה עובד או אם זה לא עובד. ובדרך כלל ברור, כפי שכשאתה הולך לרופא לב, כדי לדסקס, כן, ניתוח, אתה רוצה לעשות את הניתוח שמבוסס מחקר, שחקרו, האם זה הניתוח הזה עובד, מה הסיכויים שזה עובד, מה הסיכויים שזה לא עובד, כן, וכו'. כן? אז גם בפסיכיאטריה, אם אפשר לעבוד עם טיפול מבוסס מחקר, הרבה יותר בטוח מבחינה סטטיסטית שזה יעבוד. אז DBT ומנטליזציה, יש להם המון תימוכים, ב-DBT יש יותר מחקרים, אז זה נחשב כיותר בדוק, ולכן זה נחשב כאמת הזהב מבחינה טיפולית, אבל מנטליזציה גם כן, יש לה עוד, כן, מתווסף עוד ועוד מחקר. תרפיה ממוקמת סכמות, סכימה פוקוס תרפי, גם כן יש מחקר על זה, המון הזה מהולנד, שעבדו דווקא בבתי הסוהר, עם דברים שהיה להם הפרעה אישית. יש פסיכותרפיה ממוקדת העברה, שיש 2 אנשים בארץ שעוסקים בזה, אז זה פחות רלוונטי למדינת ישראל. יש טיפול פסיכיאטרי טוב, שבעצם אין אף אחד שעושה את זה בארץ. יש בזה בהחלט סיבות טובות לעסוק בזה, זה יותר קל ללמוד, זה מתמקד בבעיה הפסיכו-חברתית, כלומר לינהן מתמקד בבעיה קושי הוויסות הרגשי, כפי שאמרנו לפני כן, ופה מתמקדים יותר בבעיה הפסיכו-חברתית. אבל בכל אופן אין כאן מקום להעריך, וזה לא השיעור על השיטות טיפול. רק שתדעו שיש 5 טיפולים מבוססות מחקר, ואלו הם. וטיפול דיאלקטי התנהגותי והסכימותרפיה היא מה שנמצא בארץ. סליחה, יש גם מנטליזציה, יש עוד 3 אנשים שעוסקים במנטליזציה, אבל אם אתם מחפשים מטפלים, ברור שהמספר 1 או 3 יש פשוט יותר מטפלים בארץ. אוקיי, אז עוד פעם, הגישות האלו, DBT, גם כן יש CBT, אבל יש סכמה פוקוס תרפי, מנטליזציה, ו-TFP, וסטפס גם כן, שזה משהו יותר קצר, לא נדמה לי שיש את זה בארץ. אוקיי, בסופו של דבר, נסיים עכשיו, רק עם כמה מילים על DBT. העיקר ב-DBT היא שיש דיאלקטיקה. מה זה דיאלקטיקה? זה 2 מילים, 2 דברים, כן, דואו 2, דיאלקטיקה מילים, כן. אז יש 2 דברים שמנוגדים אחד לשני, בתוך הטיפול עצמה, ובעצם לינהן הבינה שהמטופל חייב לקבל קבלה, שמבינים מאיפה הוא בא, אולי מבינים זה לא מילה נכונה, כי איך אפשר להבין משהו כל כך נורא והיום בראש של מישהו, אבל אפשר להסביר לו שאתה רואה את מה שהוא סובל, וברור לך שהכאב העמוק הזה, כן, מביא לידי מעשים מסוימים, וזה באמת קשה לו, כן? ומצד שני זה לא מספיק, כי לקבל את הכאב של מישהו זה ממש יפה, אבל הוא צריך כן טיפול, צריך לעשות משהו. אז לינהן גם הוסיפה שינוי, כן? שטכניקות שמאפשרים לבן אדם להשתנות, וגם כן אי אפשר רק לעשות שינוי בלי קבלה, כי הרי בני אדם שכואב להם עד כדי כך, לא מסוגלים לשמוע אמירה מהמטפל, טוב, רק תשתנו, יש לי כלים, בוא נלמד אותם, הכל יהיה בסדר. כי הרי הם אומרים, מה, אני ניסיתי להתאבד מספר פעמים, אני בכאב נורא והיום, אתה לא מבין אותי בכלל, לך מפה. Okay. אז מרשה לינהן, כשהיא יצרה DBT בשנות ה-80, 90, הבינה שצריכים גם לקבל את הכאב העמוק של הבן אדם, וגם
לתת לו כלים ואפשרות לשנות את החיים שלו, במידה שהוא במקום, שהוא רוצה לעשות את זה, רוצה לעלות בסולם, ובעצם הכלים שהיא הרכיבה הם 4 מודולות או מרכיבים, שיבות, שקוראים באנגלית mindfulness, גם בעברית קוראים לזה mindfulness לפעמים, יעילות בין אישית, כן? ברור שזה חשוב, כפי כל מה שאמרנו לפני כן על תכונות, חלק ממה שגורם להם את כל האי-ויסות היא חוסר יעילות בין אישית, ויסות רגשי, עוד פעם מובן לגבי לאור מה שאמרנו לפני כן, ובסופו של דבר עמידות במצוקה, לפעמים אי אפשר לשנות בן רגע את מה שקורה, אבל אפשר לשרוד את זה ולא לדרדר את המצב, ובעצם יש למה שלינהן ו-DBT מערך שלם של כלים בתוך 4 אלו, ושתיים מהם הם מרכיבים של קבלה, הקשיבות והעמידות במצוקה בעצם הם קבלה של המצב, והסתכלות ותיאור המצב, ויעילות בין אישית וויסות רגשי הם כלים שמאפשרים שינוי. וכבני משפחה, אנחנו צריכים תמיד למצוא את האיזון, כן? בין שני הקצוות, של קבלה ושינוי שלנו והצרכים שלנו, ושל הרצון שלנו להיות בקשר עם אותו מתמודד, כן? כי במקרה שיש מישהו מתמודד, שהוא לא רוצה להיות בקשר איתו, אז אין בעיה, כן? הוא יכול, וזה קורה המון בארצות הברית, במיוחד שם שיש המון גירושים, בסדר, לא קל לי איתה, אני מתגרש. ואם אין ילדים בתמונה, שגם בארצות הברית אין המון ילדים, אז בהרבה מקרים הם לא בתמונה, אז מתגרשים וזהו. אבל אם יש לך רצון עז להישאר בקשר, בין אם אתה הורה, בין אם אתה בן זוג, כן? אז אתה צריך להתמודד עם המתח הזה בין הצורך שלך לפרוח וכן, ולגדול, ובין הצורך שלך להיות במערכת יחסים מאוד מסובכים. Okay, זה כמה מילים מנחים ב-DBT, שלא ניכנס להם עכשיו, יש שיעור שלם על דברים האלה. ובסופו של דבר רק לחזור למה שהעמותה שלנו נותנת, אנחנו עובדים במישור של מידע והסברה, אודות ה-DBT, יש לנו אתר עם המון חומרים שאפשר לקרוא אותם בעברית, יש תרגום מסמכים רלוונטיים לעברית, מאמרים וכו', אנו מעבירים סמינרים, קבוצות, וכמובן מטפלים בפניות במייל או בזום, או בטלפון, ואנחנו גם מעבירים קורס קשרי משפחה, שזה חינוך לבני המשפחה, מגיל 18 ולמעלה, וגם יש לנו שיחות פרטניות חינמיות עם בני משפחה, שאפשר פשוט להתקשר ולקבוע פגישה לשעה וחצי, ולקבל ייעוץ והכוונה. ובסוף מכל זה נובע כמובן תמיכה, אתם לא לבד, יש לכם ארגון שיש לה את הגב שלכם, אתם לא לבד, יש מידע, יש תמיכה, יש חינוך, יש קורסים של קשרי משפחה, ונשמח לעזור לכם. והדבר האחרון היא להגיד, שבסופו של דבר, העיקר היא להיות אפקטיבי ומיומן, במקום להיות צודק. כלומר, אם אנו מכירים את התכונות של בני המשפחה, ומסוגלים להפגין את החמלה הזאת, אף על פי שזה מאוד קשה הרבה מקרים, ואנחנו לומדים את המיומנויות שלא למדנו אותן פה, כי זה לא ההרצאה הזאת, אבל אם נלמד את המיומנויות, חלקם לקוחות מה-DBT, אז בעצם נוכל להיות יותר אפקטיביים, יותר יעילים, גם כדי לשפר את החיים שלנו בתוך או על יד המערבולת, וגם כדי להיות בקשר יותר אפקטיבי עם המתמודדים, וחשוב לזכור שאף על פי שכמובן המתמודדים צריכים בסופו של דבר לעשות את העבודה, ולקבל את הטיפול ההולם, כן?
אבל אנחנו גם כן, כבני משפחה, צריכים להגן על עצמנו באופן פיזי וגם באופן נפשי, כן, ולשמוח ולפרוח, וגם אנו רוצים להיות הכי אפקטיביים שאפשר בתוך מערכת היחסים, שזה באמת גם כן גורם בהמון מקרים לשינוי במערכת היחסים, ולשינוי במצב של המתמודד, לא תמיד, אבל בהמון מקרים באמת בדוק, שהיחסים בין בני המשפחה ומתמודד ממש משתפרים עם שימוש בכלים שאנחנו מלמדים בקורסים שלנו. אז במקום להיות צודק, תנסה להיות אפקטיבי ומיומן. תודה רבה שהשתתפתם בהרצאה הערב, תודה רבה גם כן ליהל חדרה, שנתנו לנו את הבמה הזה להעביר את השיעור, ואני ממש מצפה לכולכם חיים של אושר ושיפור המיומנויות ואפקטיביות ורפואה שלמה לבני משפחה שלכם. תודה רבה ולהתראות על השיעור הבא.